עצובים וכואבים התייצבו היום בני משפחת סלומון בבית הדין הצבאי במחנה עופר להקראת גזר דינו של המחבל עומר אל-עבד שרצח את יוסף סלומון ואת שני ילדיו חיה ואלעד ופצע את רעייתו של יוסף טובה. אני מקווה שבית המשפט יטיל את העונש הראוי עליו, את העונש מוות. למרות דרישת המשפחה, גזרו השופטים ארבעה מאסרי עולם על עומר אל-עבד בגין כל רצח, ואחד נוסף על כוונתו לרצוח את טובה סלומון, עם המשפחה שנפצעה בפיגוע. המחבל ישלם גם פיצוי של 1,800,000 שקלים למשפחה. ספר תתחק. מי שסבר כי יש להטיל עונש מוות על המחבל הוא השופט סגן אלוף דוב גלבוע, אך הוא היה בדעת מיעוט. צפיתי לאורך המשפט בפניו של הנאשם שמילא פניו בחיוך כל העת, והגדיל לעשות כאשר בני המשפחה תיארו בשלב הראיות לעונש את הטבח שנעשה בבני המשפחה, ואת תוצאות הטבח אותם חשים בני המשפחה יום יום ושעה שעה. דינו של הנאשם הינו עונש אחד בלבד, והוא מוות. בהקראת גזר הדין, המחבל ישב מול בני המשפחה וחייך בהתרסה. לדברי השופטים אמר המחבל במסגרת חקירתו במשטרה, כי הוא מרגיש אושר בלתי יתואר על מעשיו. מדינת ישראל לא מראה מספיק נחישות במלחמה בגל הטרור הזה. היה צריך לתת עונש מוות לדעתנו, היה צריך להרוס בתי מחבלים בלי הגבלות. הרצח ביישוב חלמיש היה לפני כחצי שנה. האם טובה ומיכל שניצלו מהטבח בחרו שלא להגיע לבית המשפט ולראות את פני הרוצח. שום עונש שבעולם לא יחזיר לנו את היקירים שלנו ואת האהובים שלנו, אבל למען שדברים כאלה לא יקרו ולמען יראו ויראו, המדינה באמת צריכה לתת עונש מוות, לסלק את המשפחה. בני משפחת סלומון פועלים בחזית נוספת מול בגץ. בעתירה שהגישו לפני כשבועיים הם דרשו מבית המשפט העליון כי בית המחבל ייהרס כולו ולא רק חלק ממנו, כמו שנהרס עד עתה. פעולה מול המשפחות של הרתעה, של הריסת הבתים לגמרי, סילוק המשפחות מארץ, צעדים כאלה חייבים להתגבר ולהינקט עד הסוף. מאבקם של בני משפחת סלומון עדיין לא תם. לצד המאבק על הרס בית המחבל, הם מנסים גם להתמודד עם הכאב, ובעיקר עם החיים בצל האובדן של יוסף, אלעד וחיה.